היי מינור, סבתא שלך אלה גילתה לי בסוד שיש לך יום הולדת ממש ממש בקרוב. אז אני החלטתי להתקשר ולשלוח וידאו ולברך אותך לכבוד יום ההולדת. עכשיו זה ימים לא פשוטים לחגוג, אבל אני בטוח שאת תזכרי את יום ההולדת הזה הרבה שנים. ואני רוצה להגיד לך שאחרי שכל הבלגן הזה ייגמר, אני מזמין אותך ואת כל החברים שלך מהמקהלה ומהצופים לבוא לסופרמרקט שלנו, לשפע יששכר, לקבל הכל חצי מחיר. כל המוצרים שפג תוקף, את יכולה לקחת. כל הירקות שקניתי בהתחלת המלחמה ונשארו עד עכשיו, אתם יכולים לקחת חופשי. הכל, הכל, גם הממתקים, פג תוקף, שוקולדים, סוכריות, הכל עליי. שתחגגו, שיהיה לך טוב, שתשמחי, והרבה אהבה. ממני רוני, יששכר שקדי, להתראות.